ממש בזמן הכי חשוב, במקום הכי חשוב, שכולם רוצים להגיע דווקא בזמן הזה. ואני אנסה להגיד למה. הלב שמוביל, מוביל אותנו לשם. מוכר בשם, קרוב ביידיש כמובן, רבי אידיס דרווקר. המנהרה פה היא מ-1948. זה היה ישראל. היה מעבר סודי במנהרה הזאת. אז אנחנו עולים בדרך להגיע לירושלים עוד שקשה. מצטרפים להרבה אנשים הישראלים. הכל בסדר, לא סיפרת על הכלל, אבל אני מוכן תמיד עשרות אלפים, רבבות.
שלום בארץ ובעולם. שלום בארץ ובעולם, אמן. אמן. רפואה שלמה לכל הפצועים. רפואה שלמה לכל הפצועים, אמן. מי ששם רצה להגיד. אהבת חינם. אהבת חינם, אמן. הרב צמח. גאולה פרטית לכל אחד וכל המתחרח, וגאולה כללית נאו. אמן. לחיים. לחיים. ברוך אתה אדוני אלוהינו מלך העולם בורא פרי הגפן. הרחבה הפנימית של הכותל המערבי, רחבת התפילה, יש הרבה מקום ברחבה כדי לאפשר לבאים לכותל להיכנס. קהל נכבד, ברוכים הבאים בשם השם, ברכתכם מבית השם. ריבונו של עולם, השקיפה ממעון קודשך וראה. כולם נקבצו ובאו לכאן, ליד שריד בית מקדשנו, לחוש את קדושת האחדות השורה כאן, ולשאת תחינה ולומר יחד, שמע ישראל, אדוני אלוהים, אדוני אחד. אדוני הוא אלוהים, אדוני הוא אלוהים. אשרי יושב בביתך עוד יללו חסל השם שככה לא השם שאדוני אלוהיו תהילה לדוד ארוך אלוהי המלך וברך שמך לעולם ועד בכל יום שיט שלום בינינו שתדך חסום לעול תצאל ואויביהם תבהל הרוח זאת איננו קבל ברחמים וברצון את תפילתנו אלוהינו שבשמיים רימה בנו גלנו ריבוני תשיבנו יקם מלפניך מלפניך מלכנו אל תשיבנו שומע תפילה שומע תחינה יבוא אליך החזרנו בצורה שלמה לפניך אדוני אלוהינו שבשמיים